כן, שלום, שלום, ברוכים הבאים לתוכנית נוספת של תופסים קו. יש לנו קהל נפלא, גדול כאן היום. אהלן חבר'ה, מה העניינים? הם במצב רוח טוב ובצדק, היום יש לנו תוכנית... שלום לכם צופים בבית ושלום לכם צופים כאן באולפן. מה העניינים? מה שלומכם? הכל בסדר? בסדר, כנראה שדי בסדר. יופי, אני שמח לשמוע. יש לנו היום תוכנית מאוד מאוד מעניינת, תוכנית אתגרית, תוכנית מגרה, תוכנית חגיגית, תוכנית חשובה. תוכנית, בואו נתחיל כבר. בקיצור, קבלו את הקבוצה הראשונה שלנו, את הכחולות, קבלו בבקשה את מלית, חגית ונוער, קבלו אותם, נזכות כפיים קצרות, שלום. אוקיי, שלום לנועה. מה שלומך? בסדר, אמרו לי. את בת 18. נכון. משרת שערי צדק בית חולים. שירות לאומי בשערי צדק? באמת? וואלה, ממש מטפלת וזה? מה? אני יותר בצד המנהלי, על המחשב. על המחשבים, יושבת וזה. אחלה. יפה, נהנית שם? מאוד. אחלה. וחגית, את אחותה של מלי. יפה, אוקיי, הבנתי. ומלי גם כן בשירות לאומי? וואלה? גם בשערי צדק? ביחד. ביחד? מחשב יד מחשב? כן. וואלה? ומה, ואיך נחשפתם? מי נחשפה לתוכנית והחליטה? חברה שלנו הייתה פה. זה חבר מביא חבר, יש לנו מבצע מיוחד, איזה יופי. יפה מאוד, וחגית, מה שלומך? מצוין. את נפלת לתוך המלכודת הזאת שמלי הכניס אותך? כן. איזה באסה, איזה באסה. טוב, שיהיה לכם המון המון בהצלחה, קבוצת הכחולות שלנו. שימו לב, מיד אליהו הרחוקה מאוד, מגיעים אלינו 3 ברנשים מבית הספר סינגלובסקי. קבלו אותה בבקשה, את דודית, אלון ודשר. נופה, איך כל אחד נדחף, חבר'ה, מה זה? יש מקום לכולם, שלום. איך הם נכנסים אחד עד השני, מה קורה? הכל בסדר. חבר'ה, מה העניינים? אלון. כן. מה שלומך? אוהב מה לעשות? לא כל כך הרבה דברים, אבל מה שאוהב אז... ספורט ומכוניות, אמרו לי. כן, גם. יש איזו מכונית אהובה עליך במיוחד? וייפר, דודג', כל מיני. נהיית עליך לעשיות, יפה. אשר, מה העניינים? בסדר. מה אוהב לעשות? בחייך? כל מיני דברים. אתם חברים גם מחוץ לאינטרס המשותף לנצח כאן? לומדים באותה כיתה. וואלה. מה זה בית ספר, איזה בית ספר זה? אור? אור סיגלובסקי. אור סיגלובסקי. ודודי, אתה מוכן למשחק הזה? מוכן המזומן. אתם יודעים לצייר? אתם יודעים זה? ביטויים וזה? הכל יש לכם בראש? מוכנים? כן, כן. סגורים על זה? אל תעשה ככה, אלון, תגיד כן, בטח. ברור. טוב, יפה מאוד. חברים שלנו המון בהצלחה, קבוצת האדומים שלנו. עד כאן הכרת המתחרים, ועכשיו לקטע המרגש, החידה שהצגנו לכם בתוכנית הקודמת. שימו לב, על הלוח מצייר ביטוי שאני ציירתי, מישהו יודע מהו? מערכת השמש. לא זה הכוכבים, זה הכוכבים. מערכת השמש כאן מערכת סטריאו עם 2 רמקולים, חוברת אפילו לחשמל, שלא תחשבו שבאת על בטריות, מערכת חזקה מאוד, יש בה שמש בפנים, וגם הצופים שלנו ידעו איזה שמות, 3 הפרטים הראשונים מופיעים כרגע בתחתית המסך. כל אחד מכם זוכר בדיסק החדש של קרייג דיוויד מתנת פונוקול, שיהיה לכם המון כיף, תאזינו לו. וחוץ מזה, בסוף התוכנית יש לנו עוד חידה, כדאי לכם מאוד להישאר ולנסות לפתור גם אותה. אוקיי, עכשיו אנחנו בסיבוב הראשון. הסיבוב הראשון הוא סיבוב קשה, ארוך, מתיש, סתם לא. סיבוב קצר, 45 שניות, צמד של ביטויים, כל פעם מילה מקשרת בין שני הביטויים, וככה פותרים את זה. קלי קלות, מי עולה הראשונה? לא, תנו לכם כפיים. יש לכם כאלה חלוקים של רופאים, נכון? של בנות שירות. הולכות כזה ככה ובתי חולים, מרגישות חשובות. זו המילה הראשונה, זה הביטוי הראשון. תפסי קו. תיק. תיק, כן. תיק גב, תיק עבודה, תיק תקשורת. תיק תקשורת, יפה מאוד. תקשורת, מילה מקשרת. תקשורת.
תקשורת טלוויזיה, תקשורת שולחן, תקשורת עבודה, תקשורת מחשב. למה? תקשורת בית. איפה יש את כל הדברים האלה? משרד. משרדי. משרד, כן, משרד. משרד תקשורת. נכון. ככה פשוט וככה קל. תמיד תדעו לכם, זה מין כזה לקח לחיים, תמיד שמציירים מחשב ולידו בית, תמיד מתכוונים למשרד. לעזוב, כל העולם ככה מציירים משרד. יפה מאוד, משרד התקשורת ותיק תקשורת, אלון אתה ככה אתה כמו מאמן כזה שלוחש לו, תשמע, אני כמו זה, אתה הגוף מימי. כן, מי עולה? אשר. איזה טיפים נתת לו? מה זה? תסודי בקרייר, רק תצייר כמו שצריך. אוקיי, מוכן? תפוס קו. אל תסתיר. איש, שטן, כלב, נמלה, דבורה, נמלה. נמלה אמרת, כן, נמלים. ורבים? נמלים, כן, אני מחבר אותי לנמלים. עבודת נמלים. כן, נמלים, יפה מאוד. כן, מילה מקשרת. כן, ציפור. כן, ציפור. יפה. פשוט וקל. תשמע, אני מבין שניתת לצייר כאן נמלה. התגובה הראשונית שהייתה, אדם? שטן? אז כן, אבל טוב, מה זה היה? קרב. הוא אידיוט, הוא חושב שזה כן. הוא חושב שזה נחיל, אז הוא חושב שזה קרב. מטומטם כזה, היית עושה את כל הארכיטקטורה של הקן ולאיפה הם נכנסים. יפה מאוד, 2-2 בסופו של דבר, הם הצליחו, כן. בבקשה, מה לטעון למחוא כפיים? נכונה? תסיקה? פרפר לילה. פרפר, כן. פרפר מה זה? אוי, מה זה? פרפר, עוד מה מתחבר לך עם פרפר? פרפר נחמד. פרפר נחמד, כן, לא כל כך קשה. פרפר מילה מקשרת? פרפר לילה. יפה מאוד. חגית יודעת, בלי ספק. כל הכבוד, חגית, כל הכבוד, היא זו שפתרה את זה. פרפר נחמד, מה? אני חייב להבין מה זה העיגולים שלה. מה זה אסור להיות? זה מהבמבה? כאילו הלכת למותג ולא יש תוכנית כזאת פרפר נחמד, את יודעת, תוכנית בטלוויזיה. טוב, יפה מאוד, שיר, טוב, אחלה, 4-2, וזה אומר שעכשיו אתם ניגשים וצריכים לנסות להשוות, לפחות, אם לא יותר, כן? מי עולה? אשר, אז אשר, אתם גם תצטרכו לצייר, אתם יודעים, אשר, תשמע, אתה רוצה להיות פחות ספציפי עם הדיוק של הנמלים וזה, תפוס קו. בית, קיר, שולחן, חדר, צבע, מיטה. לא חדר, תיבה. זה לא מיטה, זה ראית אחר, תנסו אולי. שולחן. מילה אחרת, עוד מילה. שידה. לא. כיסא, ארון. כיסא, אמרת כיסא. כיסא, קדימה חברו לזה עוד... כיסא נוח. כיסא נוח, יפה מאוד. נוח, מילה מקשרת. תיבת נוח. תיבת נוח, יפה מאוד. תשמע, אשר, זה חתיכת כיסא הכיסא הזה, יש הרבה מקום לשבת כאילו, קשה. טוב, בסופו של דבר התוצאה היא 4-4, והקבוצה המנצחת היא הקבוצה שעשתה את זה הכי מהר, זאת הקבוצה של האדומים, עם הרבה הפלא, וזה אומר שכל אחד מכם זוכה בארוחת ראנץ', מתנת בורגר ראנץ', שתאכלו ותהנו. ועכשיו אנחנו עם הסיבוב השני, יש לנו 3 דקות שרשרת של ביטויים, ביניהם יש מילה מקשרת שמתחלפת כל פעם שנפתר הביטוי. נכון? ברור, מכירים את זה, נכון? מכירים את החוקים, הכל ידוע.
התוצאה היא 4-4, זאת אומרת שכאילו מתחילים מחדש. אלא שמקווה שמתחילים איתכם, כי אתם בכל זאת ניצחתם את הסיבוב הקודם. אוקיי, אבל 4-4, אותה תוצאה זה כאילו 0-0, זה הכל אותו דבר. קדימה, מי עולה? אלון, תנו לו מחיאות כפיים לאלון. אלון, אתה מוכן? מוסכם. אתה תסתיר אותם. מה זה נראה לכם הדבר הזה שהוא ציין? נכון. כביש, דרך, אור, פנס. פנס, כן? פנסי דרך. פנס דרך, אור, זה לא דרך מילה אחרת? פנס כביש. פנס מעבר. פנס רחוב. פנס רחוב, יפה מאוד. קדימה, להתחלק. כן. רחוב מילה מקשרת. וואי. עד הסתירה. זהו, רחוב סומסום. לא, אבל תנסו אולי לצייר את ה... משהו, כל דבר זה כתוב כזה. תפוח רחוב. תפוח. גן רחוב. גן. רחוב. אוקיי, עברנו, יאללה, בסדר. אין לכם כבר מילה מקשרת, אין לכם כלום. לא רואים. דודתי רגע. ים, אונייה, שמיים, לב, איש, חובל. אוקיי, בוא נמשיך הלאה, זה לא ילך, אוקיי. תעצר את זה, קודם כל תתחיל בזה, אוקיי? את זה, דודי, תתחיל בזה. תמש בצבעים אולי. יש כחול, ים, שמיים, ים, מים, בריכה, דגים, גלים, על הים, סירות, סירה, לא סירה מילה אחרת? אונייה, ספינה, כן? ספינה טובעת, עכשיו שימו לב מה הוא מציין. ספינה שוקעת, ספינה, איזה ספינה? ספינת מפרץ, ספינת משוטים. יפה מאוד, הצלחנו! ספינה מילה מקשרת, קדימה אשר. ספינה מילה מקשרת? מה עוד מתחבר לספינה? ספינת אהבה. יפה מאוד. טלוויזיה אתם יודעים, קדימה. אהבה מילה מקשרת. אל תסתיר. אהבה קורחת. אהבה עולמית, אהבה הורסת, אהבה מאכזבת. מה הוא מצייר שם? אהבת ספרים. תנסו, מה יש? אהבת אהבה. מה כתוב בתוך הספרים? איזה... אהבה הורסת. אהבה בין השורות. לא, תנסו קצת לשחק עם זה. אוקיי, בוא נמשיך הלאה, עזוב. רוצה עוד להמשיך הלאה? כן. אוקיי, נמשיך עוד הלאה, בסדר. מה הדבר הזה שהוא מצייר? כביש, דרך, כביש. דרך, כן? דרך עפר. אל תסתיר את אלון. ילדים בדרך. אנשים בדרך. דרך חד סטרית. בוא נמשיך הלאה, אתה רוצה לשנות את הדרך? אוקיי, יש לנו את המילה דרך? תנסו לחבר משהו לדרך? דרך הישר. דרך הישר זה היה בסוף. כן, אבל תשמעו. בינינו. היית מציירת אין אפן. מה יש כאן? מה זה? סיפור. סיפור אהבה. לכם, איך לא ידעתם את זה? הרגשתם שהזמן בורח לכם בין הידיים וכולי. וסיפור בהמשכים הוא כבר דילג על זה, אבל בסך הכל 7 נקודות שלמות השיגו האדומים, כל הכבוד, תנו לי לראות בפיים. מה אמרת שיצייר את נדב הנפלד? לא, זה היה סתם מורה אחד שיש לנו מתמטיקה. שקוראים לו נדב הנפלד? לא, אלפנט. אלפנט, אוקיי, אז אני שומע בקיצור לא טוב במיוחד, זאת המסקנה שלנו מהסיבוב הזה. טוב, תשמעו, 7-4, זה לא נורא קשה. דבר פשוט למדי, רוצות 4 ביטויים וניצחתם. נכון? פשוט וקל? יאללה, קדימה. לא מוכן גפיים לחגית, שאלה לפעמים. לך עזרה? אוקיי. זה הביטוי הראשון. חסיקה. איש, ילד, גבר, נער. נער, כן, באזור... נער, שם כולל, אוקיי? נער בן, צעיר, בחור. עיקר.
מה זה? מזלג, כלים. עיקר. כלי עבודה, נער עבודה. ואוקיי, באזור של העבודה תחברו עכשיו, תנסו למצוא איזה ביטוי. נער עבודה. מה? נער עובד. עובד כן, אבל עם הנער תחכו קצת, זה? נער עבוד. נערים עובדים. נוער עובד, בסדר, קיבלנו, יאללה. עובד מילה מקשרת. עובד מילה מקשרת? עובד אדמה. תנסו לשחק קצת עם המילה שתיתנו אותה. עבודה כן? לשחק עם ה... עבודת חמורים. יש לכם סוסים? סוס אחד? עבודה. סוסי עבודה. סוס עבודה, בסדר, יפה מאוד. סוס מילה מקשרת. סוס ים, סוס מצא, סוס חמור, סוס ישר, סוס עומד, סוס הלאה, עברנו, אוקיי. עברנו גם את זה, אוקיי. הלאה, עברנו גם את זה. אוקיי, זה מקום. חולצה. בגד מעיל. ברבים. בגדים, יפה. בגדים הפוכים, בגדים... מה זה? בגדים מקומטים, בגדים גדולים, בגדים מושלם, בגדים הפוכים, צובלים. בוא נמשיך הלאה, יש לנו את הבגדים, בגדים, ארון בגדים. ארון בגדים, יפה מאוד. ארון מילה מקשרת. ארון בגדים, ארון תלייה, ארון אמבטיה, ארון... ברבים? ארונות טלוויזיה, ארונות כביסה, ארונות חשמליים, ארונות מטבח. ארונות מטבח, יפה מאוד. מטבח מילה מקשרת. מטבח... שטיח. זה לא שטיח? לא לדבר. מרבד. זה לא האזור של השטיח כאילו. מים, ברז. מטבח אמבטיה. ארון אמבטיה. לא, יש לכם את המטבח? מטבח ארונות, מטבח... מה? מה הדבר הזה? הוא לא שטיח. יד, מה? מטבח גם, מטבח... אוקיי, בוא נמשיך הלאה, זה לא ילך, עזבו. נזילת... מגב... זה, כן. מגב... רצפה... יש רצפה אגב, אבל זה מנגב רצפה. צריכים להיות ממש מדויקים. וקודם שטיח, מרבד, שטיחון, מגבת, מטלית. מגבת מטבח. אבל בסך הכל, מה עוד לא ידעתם? דילגתם על הרבה, נגמר לו הסוס, היה ביטוי יפה. ונגמרות המילים שהיא דילקה, ומחליף מילים ומחליף בגדים. מחליף בגדים, איפה מחליף בגדים? וואי, מחליף בגדים הזה, תראו כמה בגדים היא החליפה כאן, כמה ציורים וכמה קשקושים, ובסופו של דבר התוצאה הסופית היא 8-7 לכחולות. עשו עבודה מאוד יפה ומאוד חזקה וכל הכבוד להן, וכל אחת מכן זוכה בזוג קווקווי אביב מתנת טבע נאות, תהנו לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה, נשוב אחריה עם הסיבוב השלישי, ויש לנו גם לכם, הצופים בבית, יש לנו חידה שאני מצייר בעצמי, כדאי לכם להישאר. שבתם אלינו לסיבוב השלישי והאחרון של תופסים קו להיום, אחרי שהחבר'ה כאן באדום עשו בסך הכל 3 ביטויים בסיבוב השני, והבנות כאן בכחול עשו כאן 4 ביטויים שלמים, שזה באחד יותר, וזה מה שנתן להם את הניצחון. בינתיים אנחנו שולחים אתכם מכאן, כל אחד מכם זוכה בכרטיס טיסה למסיבות כיף בערבי שישי בחמי יואב. סתם, כרטיס כניסה האמת, זה לא ממש כרטיס כניסה. תנו בכל מקרה, אשר יהיה בסדר, אל תקח מבואס, עזוב אותך. קבוצות המעוניינות להשתתף בתוכנית מוזמנות לפנות למענה הקולי שמספרו 03-564-1056. תבואו, באמת תבואו, כדאי לכם, זה משתלם, זה כיף, זה בסוף גם עושים כאן, הופכים להיות כוכבים בן לילה. אוקיי, עכשיו לחידה לצופים בבית, שימו לב על הלוח מצייר ביטוי שאני ציירתי בעצמי.
אם אתם יודעים מהו הביטוי, אתם מוזמנים להתקשר למספר הטלפון שמופיע כרגע בתחתית המסך, להשאיר את השם שלכם, את הכתובת שלכם ואת הפתרון כמובן, ומי ששלושת הפתרים הראשונים יזכו בפרס, ואנחנו נפרסם את שמם ואת הפתרון כמובן בתוכנית הבאה. שימו לב מה יש לנו כאן, שימו לב לתהליך. קל ופשוט, בואי שתעלו על זה, תתקשרו בקיצור. אתם אל תגלו עדיין, אם גליתם על זה, זה לא בסדר. טוב, סיבוב שלישי. יש לנו 90 שניות. שרשרת של מילים, כל מילה שווה סכום כסף, המילים מתחברות לביטויים. 2 מילים זה ביטוי, ואחרי זה 2 הבאות זה עוד ביטוי. אוקיי? פשוט וקל. קדימה. מי לא לצייר? עלי. מתוחה? באמת? לא ידעתי, מה אתם? כאן. תפסי קו. פרה, חמור, חמור, כלב. כלב, כן. כלב ים, כלב כלב קשור, כלב רצועה, כלב מוליך, כלב עיוור, כלב כן. הולך עם מחובר, כלב קשור, מטייל, הולך. קודם הייתם עם הכלב עיוורים, תחשבו על עוד מילה. איזה מין כלב זה? מוליך, כלב הנחיה, כלב מנחה, זה באזור הזה. כלב כזה, מה הוא עושה? משוטט, מוליך. אפשר ללכת מה לי מזה? אולי אני אנסה לחבר את זה עם זה? כלב עיוורים. תחשבו על עוד משהו, עוד מילה שמתחברת לכם לכלב שעושה את הדבר הזה, מוליך עיוורים, איזה מין כלב זה? תעשי כלב בצורה שונה מה לי? כלב רחוב, כלב... עם הזמן, כלב גישוש, כלב גישוש. וואי, לא הייתי מגיעה לזה. איי. ככה, זה ככה, אפשר אולי עם הכלב נחיה, אולי אפשר לקחת את זה לכיוון הכלב גישוש. בסדר, תשמעו, בסך הכל יש לכם 50 שקלים לקנות משקפי שמש, מתנת חברת בולה. 50 שקלים זה יפה מאוד, זה הרבה מאוד. זה כדאי, תשמעו, ניסיתם, זה היה יפה בסך הכל. בטוח שתהנו מכל רגע. תודה רבה לכם, ותודה רבה לכם שם בבית, נראה בתוכנית הבאה. צ'או. Yep.